היוטיוב. אז היום אנחנו בפרק הראשון של העונה, כאילו של הצ'אנל שלנו. תודה באמת על 14 סאבים, אפילו שלא היה לנו סרטון אחד. אז בקרוב אני אעלה סרטון ומצטער עם הרעשים, כי אולי אח שלי יבוא ויפריע לי. אז בינתיים הרעשים, אני מצלם ממש איזה 10 דקות, 5 יכול להיות, אז אני הפסקתי את הצלם בגלל אח שלי והעליתי אותו. אני אחתוך לפעמים את הקטע אם זה משהו ממש חשוב, כי לא רוצה להתחיל הכל מההתחלה. כבר עולם אחד באמת אח שלי הפריע לי בדקה השלישית. שיט שואו, נו. טוב, אז לפחות הדלת שלי נשמרה קצת. זה מה שנעשה בסדרה, ישרוד בינתיים. עוד מעט אולי מהר אצטרף. בינתיים אני אשרוד פה נורמלי, כאילו אני לא יודע על מה, כאילו אין לי הרבה רעיונות לסדרה קטנה של סורווייבל. אני ישר מסיים את כל מה שצריך לו לסורווייבל לתוך שנייה. אז אני מבקש שמישהו ירצה להציע לי רעיונות או משהו, באמת יעזור. ואני מקווה שגם נגיע ל100 סאבים ונתקבל למיינקראפט. אז לפני כל זה אנחנו פתחנו את הערוץ אני ומאור, כי החלטנו פשוט נעשה ערוץ של קהילה לפחות כמו שנאמר נורמלית, ולא כמו של האחרים. אני לא אומר, לא הדברים שהם אחלה אנשים, הם לא אמאים או משהו כמו אחרים. אני מתכוון שהקהילה הישראלית לא יודעת כמעט כלום, היא לא עוזרת המון. אני אומר שהקהילה האנגלית יותר טובה. אז אנחנו מנסים לעשות את כל הטוב. אז זה מה שנעשה בינתיים. נשרוד סורווייבל רגיל, נדרך ילדים חדשים איך לשחק. לדוגמה, החבר שלי הוא חדש במיינקראפט, אז הוא רוצה לדעת איך לשחק והוא לא יודע. אז אני אמרתי לו, הוא הכין לי אינטרו לערוץ. אני אמרתי לו, בסדר, אני אראה לך סרטונים איך ללמוד, אם לא תבין אני אראה לו. אז גם אם אחרים לא יודעים, אתם יכולים להתקשר אליי בסקייפ, לשאול אותי כל מיני שאלות, אין לי בעיה אפילו לכתוב פה. ואת הסקייפ, אם אתם רוצים לקבל אותו, אז בבקשה קודם, לפני שאתם מספרים אותי, לחשוב פעמיים לפני שאתם מתקשרים, כי אני לא עונה סתם על לדבר סתם ככה, רק על שאלות רציניות, כי באמת אין לי כל היום זמן, אני לומד הרבה ואני לא יכול, אז הבנתם אותי. רק אני אתן את הסקייפ רק בהודעות פרטיות, מי שמבקש אני אתן לו. אני אדבר רק עם ילדים בני 11 ומעלה. אני בעיקר 13, אבל אני מדבר רק מגיל 11, כי אני שונא כל טיפ. אז אני מקווה באמת שתעריכו את כל מה שאני אעשה לכם, ובאמת תביאו חברים, אל תתעצלו, כי אם לא יהיה סאבים הערוץ רק ייסגר. אנחנו ממש רוצים להשקיע בערוץ הזה, ומכל הכסף שיצא לנו בסרטונים אנחנו רק נקנה אחסון לשרת, ומהשרת הזה זה יהיה כמו שרת לסאבים שלנו, רק לסאבים שלנו. זה מי שהסאב אצלנו ייכנס. אנחנו נבדוק אם זה ערוץ, עם כל דבר, עם שם, עם גיל, עם הכל. כל מי שייתן לו סאב אנחנו נפתח שרת וגם נאחסן אותו, ומשם כל הסאבים ייכנסו אליו, וזה שרת ממש חברותי והוא יהיה רק למקורים. אז כי קודם כל יש לנו בעיה עם מקורים, שלא תבינו אותי נכון, יש לנו בעיה עם פורצים כי יש להם צ'יטים, אבל מקורים לא, כאילו גם אני לא אומר גם שלמקורים אין, זה יש להם, אבל הבעיה שהם לא השתמשו בזה בשביל להציץ מהשערה, הם לא עושים,
הם לא רוצים לצאת מהשאר, אתם עושים את זה בשרתים מקוריים לדוגמה, אולי אני חושב בשביל בגלל שהם שונאים פרוצים, הם עושים את כל החוויות של השרת והם לא רוצים שהם יהיו במשחק הזה, מיינקראפט. אז הם רוצים שהם יקנו פשוט מיינקראפט וזהו, אז שיעשו את זה ואז יבינו מה זה מקוריים. גם אני בהתחלה, גם כשהייתי פרוץ, זה הפריע לי מאוד הצ'יטים של המקוריים, של הפרוצים והמקוריים שהפריעו לי בשרתים. אז אני התחלתי לשחק, אני שיחקתי בערך איזה חצי שנה מיינקראפט, ואז התחלתי, קניתי מקורית, התלהבתי במשחק, והיום אני מתחיל כבר לצלם סדרות וזה. בהתחלה לא כל כך הבנתי, הייתי משחק על עברית, עכשיו הבנתי קצת יותר את המשחק, כאילו מה אומר כל דבר, אז אני באנגלית עכשיו, יותר נוח. חברים שלי גם אומרים באנגלית, אבל בסדר, יש לי חברים, אפילו שהם לא יודעים אנגלית, הם מבינים מה זה כל הדברים האלה באנגלית, זה משהו אדיר, כי בן אדם הרגיל לא אמור לדעת מה זה. אבל בסדר, וכך זה לפחות, כאילו, אני מנסה לדבר זה בשביל לא שעמם. בכל זאת, בסדר. אז אני חושב אני אסיים עוד כמה דקות את הסרטון וזהו. אני אעשה את הבית, אני אלך קצת למיינינג, אני אעשה לנו קול, כי לא מצאתי עכשיו, אני אכנס למערה קטנה, אמצע קול, אני אעשה לנו, חבל שזה לא כמו אנגר גיימס. ודרך אגב, מדברים על אנגר גיימס, אני אנסה לעלות על זה כשאין לי להגים, כי ממש אין לי חיבור טוב לאנגר גיימס. לפעמים יש לי. בכל זאת הם לא מקבלים ישראלים, יש להם חיבור איתי מאוד עם ישראלים. אבל בסדר, זה לא... וגם אני לא אצא להם בגלל שיום השואה מחר, ואני לא רוצה לצלם על זה, כי זה באמת יום עצוב. ואני מקווה שגם אתם מעריכים את היום הזה. ביום הזה אני חושב נצלם, אבל לא באמת בסדרה שמחה כזאת, ממש נצלם כזה על יום השואה וכמו טקס כזה. יום השואה של מיינקראפט. עוד מעט אני אכנס לטים פורסס ואני אצלם גם. אם אני אצלם על בלק אופס 2 בקרוב, מה אצלם המון סרטונים על משחקים ממש שאני אפילו בעצמי לא מכיר. הוא יבקש ממני שאני יוריד, אז אני יורד לו, כאילו אני יורד לעצמי. וזהו, אני מקווה שיהיה לנו כיף בערוץ ואתם תתנו סובים ונהנה. אז כן, וזהו. טוב, אז בנינו בית קטן, יחסית לבית קטן, כי אני יודע לבנות ממש יפה, אבל זה עוד יהיה סתם איזה משהו קטן. אני אלך לעשות קצת אבנים. תמיד יש בביצות מערות, זה טוב. יש לי פה הרבה מערות אבל מוזרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אני צריך להריח עוד אחד. עכשיו אם אני מתחיל לשיר משום סיבה, זה סתם כי משעמם. מנסים ברקע עוד מעט השיר הנהדר, כאילו בסרטונים של השואה מחר. אם אני אצלם, אני לא יודע אם אני כאילו
ואני מקווה שלא יקר באחרים. טוב, אני חושב אני אציג ככה 2. אני אכין צ'סט אחד. אחד אחרון. טוב, אז אני חושב אני אסיים עוד כמה דקות את הסרטון, מתחיל בין לילה ואני צריך להשיג גודץ אחד מהר. מתחיל הלילה. אני אלך מהר לילה אחד ואני בורח ביתה. לפחות שאני חושב שזה במצב אני הפיספול, אז אני אעשה נורמל. עכשיו נתחיל מפלצות. אין פה גם דלת, אז הם יכולים לפרוץ. ולפידים. אז לפידים אני אכין עכשיו. ככה. זהו, יש לנו בית קטן וחם. ואני אסיים היום להיום את הסרטון, ואני חושב אני אחזור לכם מחר. כלום, מחר שיהיה לנו שואה, והיום אני אסיים את הפרק, ומחרתיים אני... לא, מחר אני אצלם, מחר לא יום השואה, נכון, מחר לא. מחר אני אמשיך בסדרה הזאת, ואני מקווה שנהנתם, ואני אמשיך לצלם עדיין. ואני לא רגיל ככה לשחק. טוב, אז אני אמשיך את הסדרה מחר, ואני מקווה שנהנתם. תנו בלייק, סובסקרייב וסאב. אז יאללה, ביי חבר'ה.